טוב, יש לי עוד כמה פינות לסגור פה, ואני מקפיץ אתכם לחממה. קח את הזמן. אבל נראה לי שאני אחזור לבן. טוב, חכי שנייה, אני אבוא איתך. דניאל, אני מעדיפה שלא. תקשיבו שנייה. ביום הוא על הספסל, אני זו שביקשתי מאלה לי לא להתקרב אליך. למה עשית את זה? ידעתי שברגע שהיא תגיד לך שהיא רוצה אותך, ידעתי שאתה אוהב אותה ולא אותי. כמו מטומטמת שכנעתי את עצמי שהאהבה שלי אליך תספיק לשנינו. אז זה פשוט לא נכון. ומאז אני רק מסתבכת עם השקרים של עצמי. על רון לכלכתי בלי שהוא עשה לי כלום. אני לא יודעת איך זה קרה, אבל זה פשוט השתלט עליי. מרוב שלא רציתי לאבד אותך, איבדתי את עצמי. זה לא מגיע לך, דניאל. וזה גם לא מגיע לך. בלילה כשראיתי את שניכם ביחד, הבנתי שאין לי שום רשות לעמוד ביניכם. אתם פשוט